שלום וברכה, מסכת מועד קטן דף י"ח, אנחנו מתחילים בדף י"ז עמוד ב', שורה רביעית מלמטה, תנו רבנן, שנו רבותינו בתוספתא. כשם שאמרו אסור לגלח במועד, כך אסור ליטול ציפורניים במועד, דברי רבי יהודה, ורבי יוסי מתיר. וכשם שאמרו אבל אסור לגלח בימי אבלו, כך אסור ליטול ציפורניים בימי אבלו, דברי רבי יהודה, ורבי יוסי מתיר. וכדי להסביר את נקודת המחלוקת בין רבי יהודה ורבי יוסי, נסתכל בדברי הרב יצחק מניקובסקי, שחיבר את הספר קרן אורה, למד בישיבת וולוז'ין, ולאחר פטירת אחיו רבי יעקב, הוא נאות לבקשת אנשי קרלין וקיבל ממקומו את משרת הרבנות. הוא נהג לקום לפנות בוקר ולעסוק בחוכמת הנסתר ובמשנה. לאחר תפילת שחרית הוא העביר שיעור בגמרא לבחורי הישיבה. לאחר מכן הוא למד כשעטור בתפילין של רבנו תם עד לחצות היום. אחר כך הוא פנה לאכול פת שחרית, ולאחר מנוחה קצרה חזר ללמוד עד תפילת מנחה, ואחר כך למד תנ"ך. וכך הוא כותב בספרו קרן אורה. נראה דתם פלוגתיו, משום דרבי יהודה מחשיב נטילת ציפורניים כמו קישוט, בדיוק כמו גילוח, ולכן הוא אוסר במועד נטילת ציפורניים, כדי שלא ייכנס לרגל כשהוא מנוול. והטעם שהוא אוסר שאבל ייטול ציפורניו, כי גם זה בכלל איסור גילוח, כדי שהוא לא יתקשט. רבי יוסי לעומת זאת, לא מגדיר נטילת ציפורניים כקישוט, ולכן הוא אומר שלא גזרו בו במועד, כי זה לא נחשב שהוא נכנס מנוול למועד. ומאותו טעם, גם לאבל מותר ליטול את ציפורניו. ולגבי פסיקת הלכה אומרת הגמרא, אמר אולה, הלכה כרבי יהודה באבל והלכה כרבי יוסי במועד. שמואל לעומת זאת אמר, הפכנו דף, שהלכה כרבי יוסי גם במועד וגם באבל. ומנמק שמואל לדבריו, דאמר שמואל, הלכה כדברי המקל באבל. ומביאה הגמרא סיפור. פנחס, אחוה שהוא היה אח דמר שמואל, התרבה מילתא, קרא לו מקרה של אבל, רשי בכתב יד אומר שהבן שלו נפטר. על שמואל, בא שמואל שהוא אח שלו למי שלטה ממיני. לדבר על ליבו, לנחם אותו. חזנו, ראה שמואל, לטופרי דהבו נפישן. הוא ראה שהציפורניים שלו ארוכות. אמר לי, עמי לא שקלת להו, למה לא קצצת ציפורניים? אמר לי, עונה פנחס לשמואל, אי בדידי הווה, מי מזלזלת ביקולי, היי, אם לך היה קורא את האבל, האם היית מזלזל בו ונוטל את הציפורניים? ואומרת הגמרא שהמשפט הזה, הווי, היה כשגגה שיוצא מלפני השליט, שזה לשון הפסוק בקהלת, ואית רבי מילתא בשמואל, ובעקבות כך עירה אבלות גם לשמואל. על פנחס אחוה למי שלטה ממיני, אז נכנס פנחס אח של שמואל לנחם את שמואל, וכששמואל רואה אותו, שקלינו לתופרי חוותינו להפי. ששמואל לשיטתו שאמר שמותר לעבר ליטול את ציפורניו, אז הוא לקח את הציפורניים וזרק אותם מרוב כעס על אח שלו, ואומר רשי שוודאי אחר כך הוא אסף את הציפורניים, כי הגמרא בהמשך תגיד שמי שזורק את הציפורניים נקרא רשע. אמר לי שמואל לאח שלו, לית לך ברית קרוטה לשפתיים? האם אתה לא יודע שצריך להיזהר במה שמוציאים מהפה? דאמר רבי יוחנן, מניין שברית קרוטה לשפתיים שנאמר, בעקדת יצחק, ויאמר אברהם אל נעריו, שבו לכם פה עם החמור, ואני והנער נלכה עד כה, ונשתחווה ונשובה עליכם. וכך באמת היה, והסתייע מילתא דהדות רביו, שהסתייע הדבר וחזרו שניהם, גם אברהם וגם יצחק. ואומרת הגמרא, סבור מנה חשבו בני הישיבה דיד אין דרגל לא. שמה שיתיר שמואל בציפורניים בימי אבלו זה רק ציפורניים של יד משום שהן מאוסות, אבל ציפורניים של רגל אסור יהיה ליטול אותם. ודוחה את הדברים, אמר רבנן בר תחליפה, לדידי מפר שלי מיני די שמואל. אני למדתי את פירוש הדברים משמואל, שהיתר ליטול ציפורניים בימי האבל לא שנה דיד ולא שנה דרגל. שאין הבדל בין נטילת ציפורניים של יד לבין נטילת ציפורניים של רגל. הוא מסייג את הדברים, אמר רב חייא ברשי, אמר רב, ובגינוסטרה אסור. כאשר רשי מסביר שגינוסטרי זה מספריים, ולפי זה ההיטל איתו ציפורניים יהיה ביד או בשיניים, אבל לא בכלי. שמואל לעובד זאת מביא את פירוש הארוך שגינוסטרי זה כלי המתוקן ליטול ציפורניים וכך שמו, והוא מדייק, ומזה שאמרנו שדווקא גינוסטרה אסור, משמע שההיתר הוא בין בתר בין במספריים. כך שלפי רשי אסור ליטול ציפורניים בכלי ולא משנה אם זה כלי המיוחד לנטילת ציפורניים או לא, לעומת זאת לפי פירוש הארוך שמביא תוספות, אסור לקצות ציפורניים בקוצה ציפורניים, אבל בכלי רגיל כמו מספריים זה יהיה מותר. אמר רב שמן בר אבא, הווה כאמינא כמדי רבי יוחנן באי מדרשה, עמדתי לפני רבי יוחנן בבית המדרש בחולו של מועד, ושקלינו לתופרי בשיני וזרקינו. וראיתי שהוא קוצץ את הציפורניים בשיניים וזורק אותם. ומדייקת מזה הגמרא, שמה מינא תלת. ניתן לדייק שלושה דברים, שמה מינא שמותר ליצור ציפורניים בחולו של מועד כמו שאמר שמואל, ושמע מינה אין בהם משום מיאוס, מזה שרבי יוחנן שקל את הציפורניים בשיניו וזרק אותם, זה אומר שאין בדבר מיאוס בפני אנשים אחרים. והדיוק השלישי, ושמע מינה מותר לזורקן.
מיד מקשה הגמרה, איני, האומנם מותר לזרוק ציפורניים? והתניה, והרי שנינו בברייתא, שלושה דברים נאמרו בציפורניים. הקוברן צדיק, שורפן חסיד, זורקן רשע. טעמה מהי ומה הסיבה? שמה תעבור עליהם אישה עוברה ותפיל. ובטעם הדבר מביא הבאר היטב את דברי רבי מאיר בן יחזקאל אבן גבאי, שהיה מחשובי המקובלים בתקופת גירוש ספרד, חיבר ספרי קבלה חשובים, ואת ספרו הראשון תולעת יעקב שמכיל פירוש על התפילות בדרך פרדס, הוא סיים לכתוב בשנת 1507 כשהוא היה רק בן 26. גדולי הרבנים גם בתקופתו וגם הבאים אחריו התייחסו אליו בהרצה גדולה. לדוגמה, המהר"ל מכנה אותו בתואר הרב המופלא, השל"ם מכנה אותו האלוהי, מורנו ורבנו הרב רבי מאיר גבאי. וכך הוא כותב בספרו תולעת יעקב. המלבוש שהתלבש בו אדם הראשון, אומרים רזל שזה מלבושי ציפורן, וכיוון שחטא אדם הראשון לא נשאר בו ממנו זולת מה שבראשי האצבעות, והזוהמה סובבת בהם, ולפי שאין להביא טומאה במקדש, צריך לתלם ערב שבת, מפני שלא יחול הקדוש על הטמא, ולא יזרקם שאין לזלזל בו. ומה הטעם שמה תעבור עליהם אישה ותפיל? כי אולי היה זה עונשה, מפני שהיא גרמה שהתפשט אדם הראשון ממלבושיו היקרים. והיה סיבה שזה שנשאר בו מהם יהיה מקום אחיזה לזוהמה היא והיא עונשה. אז אם כך, כיצד רבי יוחנן זרק את הציפורניים? מתרצת הגמרא, אישה היא בי מדרשה לא שכיחה. שלא מצויה אישה בבית המדרש, אז אין חשש שאישה תעבור שם. ועדיין, וכי תימה, אולי תאמר שזימנין דמיכנה שלהו ושדלהו הבראי, שלפעמים מנקים את בית המדרש ויאספו את הציפורניים ויעבירו אותם החוצה. אז נשאלת השאלה, איך רבי יוחנן זרק את הציפורניים החוצה? אומרת הגמרא, כיוון דאישתני אישתני. כיוון שהשתנה מקום הציפורניים מאיכן שרבי יוחנן זרק אותם בהתחלה, הרי השתנתה ההשפעה שלהם והם כבר לא מזיקים. הוא מספר את הגמרא, אמר רב יהודה אמר רב, זוג של תלמידי חכמים בא מחמתן לפני רבי, ומרזות נמתני, הוא היה אומר את הסיפור הזה לא בשמו של רב, אלא בתוך הברייתא. זוג בא מחמתן לפני רבי, וביקשו ממנו ציפורניים והתיר להם, דהיינו שהתיר להם ליטול ציפורניים בימי האבל, ואם ביקשו ממנו שפה התיר להם. כלומר, גם אם הם היו מבקשים מרבי לגלח את השפם, הוא היה מתיר להם, כי אין בזה משום בל תשחית פעד זקניך. ושמואל אמר, אף ביקשו ממנו שפה והתיר להם. דהיינו, הם ביקשו ממנו בפועל והוא אכן התיר להם את הדבר. ואמר על כך אביטול ספרה הסופר או ספרה, דהיינו הספר, משמי דרב, שהתר גילוח השפה זה מזווית לזווית. דהיינו, מסוף הפה לסוף האחר של הפה ששם מותר לגלח, שהרי זה מעכב את האכילה והשתייה ולכן זה מאוס. הוא מסייג את הדברים, אמר רבי עמי, ובשפה המעכבת, שההתר הוא דווקא על שערות שמעכבות את האכילה. וכן, אמר רב נחמן בר יצחק, לדידי כשפה המעכבת דמי לי. עבורי שאני איסטניס, דהיינו, ענין דעת, כל השפה היא כשפה המעכבת. זאת אומרת, שלסיכום מותר להוריד את השפם שנמצא מעל הפה, ובתנאי שהוא מעכב את האכילה. הוא מביא הגמרא עוד מימרה, ועמל אביטול ספרה משמי דרב. פרוש היה בימי משה, הוא אמה וזקנו אמה, ופרשמתקו אמה וזרת. וכמובן שמדובר על משל, הגובה שלו היה אמה שהוא היה אדם שפל, הזקן שלו היה מה? שזה הדרת הפנים שלו, דהיינו הגאווה שלו הייתה גדולה יותר מהגובה שלו, ופרמשתקו, דהיינו האיבר שלו, היה יותר מהגובה שלו, דהיינו היה שטוף זימה. וזה לקיים מה שנאמר, פסוק בדניאל, ושפל אנשים יקים עלי. ועוד מאמרה, ואמר אביטול ספרה משמדי רב, פרעה שהיה בימי משה, עמגושי היה, והוכחה לדבר שנאמר, הנה יוצא המימה. ואומר רש"י שיש מחלוקת במסכת שבת במשמעות המילה אמגושי. יש מי שאומר שאמגושי זה מחשף ולכן הוא יצא ליאור בשביל לעשות ענייני כשפות במים. ויש הסבר שאמגושי זה גידופי, דהיינו אדם שעדוק בעבודה זרה, והסיבה שפרעו יצא ליאור כי הוא היה אומר לי יאורי ואני עשיתיני, כי הוא עשה את עצמו עבודה זרה. ציטוט מהמשנה, ואלו מחפשים במועד הבא במדינת הים. אמר רב אסי, אמר רבי יוחנן, מי שאין לו אלא חלוק אחד, מותר לחבסו בחולו של מועד. מיטיב מקשה על כך רבי ירמיה, שהרי המשנה אומרת, אלו מחבסים במועד, והיא נותנת רשימה, הבא ממדינת הים וכו', ומדייק רבי ירמיה, הניעין, דווקא הרשימה הזאת כן מותר לו לחבס בחול המועד, אבל מי שאין לו אלא חלוק אחד, הוא לא מותר, כי הוא לא ברשימה הזאת. אז כיצד אמר רבי יוחנן, דבר שסותר את המשנה? עונה על כך, אמר לרבי יעקב לרבי ירמיה, אסבר עלך, בוא אני אסביר לך. מתניתין, המשנה שמתירה לאותם אנשים לחבס בכל המועד, זה אפילו אף על גב דאית לטרי ומטנפי. אפילו שיש להם שני חלוקים והם מלוכלכים, מותר להם לחבס כי היה להם אונס.
מה שאין כן אדם רגיל, שאם יש לו שני חלוקים, אסור לו לחפש בחול המועד. ורבי יוחנן אמר שלכל אדם מותר אם יש לו רק חלוק אחד. וממשיכה הגמרא, שלח רב יצחק בר יעקב בר גיורי, או שאבא שלו היה גר, או שהוא היה ממשפחה של גרים, משמד רבי יוחנן את ההלכה הבאה. כלי פשטן מותר לחפשן בחולו של מועד. והסיבה, או שכלי פשטן קל לחפשן ואין בזה תרחה, או בגלל שהם מתלכלכים מהר. וגם אם הוא קיבס אותם לפני המועד, הרי הוא צריך לחבס אותם שוב. מקשה על כך מיטיב רבה, שהרי המשנה התירה לחבס מטפחות הידיים, מטפחות הספרים, הפכנו דף, ומדייק רבה, הניעין, כלי פשטן, לא. אז אם כך, הדיוק הזה סותר את ההוראה של רבי יוחנן, אמר לאביי, מתניתין, המשנה מרתירה אפילו דשאר מיני. כלומר, היא מתירה אפילו מטפחות ששאר מינים, ולא רק של פשטן, למשל של צמר, שאפילו שיש בהם תרחה מרובה, מותר לחבס אותם בחולו של מועד, אבל שאר כלים שעשויים משאר מינים, אין יותר לחבסן בחול המועד, למעט כלי פשטן שמותר לחבסן. ומביאה הגמרא עדות ראייה, אמר בר הידיה, לדידי חזילי, אני ראיתי את ימה של טבריה, דמאפ קהילה משיך לי דמאני קיטנה בחול הדמועדנה, שמוציאים בחול המועד, בחוף הכנרת, כלים מלאים בגדי פשטן. ומכאן הוכחה שהעם נהגו היתר כרבי יוחנן. מקשה על כך, מה תקיף לאביי, מן לימלן דברצון חכמים עבדי, מי אומר שהם הוציאו את הכביסה בחול המועד בחוף הכנרת לפי רצון חכמים? דילמה, אולי זה שלא ברצון חכמים עבדי מה שהם עשו? וממילא לא ניתן להוכיח מכאן שההלכה כהיתר של רבי יוחנן. ונקרא את המשנה הבאה עם פירושו של רבנו עובדיה מבר תנורה. ואלו כותבים במועד. קידושי נשים, דהיינו שהוא כותב על הנייר או על החרס, הרי את מקודשת לי, הוא מקדש בו את האישה, אף על פי שאין בו שווה פרוטה. לפיכך מותר לכתוב במועד שמתיירא שמה יקדמנו אחר, והאבלה דבר העבד. וגם כותבים גיטין ושוברים, גיטין שרוצה לצאת בשיירה, אם אינו כותב עכשיו, תישאר אשתו עגונה במידה והוא ימות. ושוברים, שאם יאמר הלווה, לא אפרח חובך אם אין לי שובר ממך, אז שומעים לו וילך לדרכו, ונמצא זה מפסיד את מהותיו. ולכן מותר לכתוב בכל המועד שובר. מותר גם לכתוב די תיקי, שזה נוטריקון של המילים דה תהה למי קם וליות. דהיינו שדירי שכיב מרע ככתובים וכמסורים. ומותר לכתוב שטרי מתנה, דהיינו מתנה של אדם בריא, שאם לא תכתוב את זה יפסיד המקבל שאולי יחזור בו הנותן. ומותר לכתוב פרוסבלין, ומשמעות המולה פרוסבול זה פרוסבולה ופרוסבוטה, כלומר תקנה לעשירים ותקנה לעניים. תקנה לעשירים שלא יעברו על מה שכתוב בתורה, ישמר לך פן יהיה דבר עם לבבך בלי יעל, כי הם יפחדו להלוות, מצד שני זה תקנה לעניים שימצאו ממי ללוות. כאשר המילה בולי זה עשירים והמילה בוטי זה עניים, והילל הוא זה שתיקן את הפרוסבול, שזה שטר שכותבים בו, מוסר אני לכם פלוני ופלוני הדיינים, שכל שטר שיש לי על פלוני אגבנו כל זמן שירצה, במצב כזה אין השביעית משמטת והוא יכול להלוות. כי זה נחשב כאילו גבו בדין את החוב שלו, וממילא אנחנו לא קוראים בו את הפסוק לא יגוס את רעהו. וכותבים במועד גם אגרות שום, שזה הערכת שמי שבית הדין שמו את נכסי הלווה ונתנו למלווה, וכותבים אגרות מזון שמכרו בית דין את הקרקע עבור מזון האישה והבנות, אז הם כותבים מעשה בית דין על זה. אפשרות נוספת, מי שהתחתן עם אישה שכבר יש לה ילדה, והוא קיבל עליו לזון את בת אשתו. אז בית דין כותבים את הדבר בשטר. כותבים גם שטרי חליצה כדי שיהיה עדות ליבמה, דהיינו אישה שמת בעלה בלא ילדים ויש לו אחים, והם עשו לטקס חליצה, אז השטר הזה מהווה עדות שיכולה להתחתן עם מי שהיא רוצה. שטרי מעונים, מדובר על קטנה שסיוע אמה ואחיה, היא יכולה למען בבעלה ולומר, אני לא רוצה להיות עם פלוני בעלי, ואז היא יוצאה בלא גט. כי הקידושים שלה, אם הם לא בוצעו על ידי האבא, אלא על ידי האמא והאחים, הם קידושים מדרבנן ולא מדאורייתא. אז השטר שכותבים לעדות דבר זה נקרא שטר מעונים. וכותבים גם שטרי ברורים, דהיינו שבררו להם הדיינים, זה בורר לו דיין אחד, זה בורר לו דיין אחד. וכותבים שטר על הדבר הזה כדי שלא יחזרו בהם בעלי הדין מההסכמה שלהם. וכותבים גזרות בית דין, דהיינו את פסק הדין, וגם כותבים ואגרות של רשות, שזה צווי השלטון, כמו שכתוב במסכת אבות ואל תתוודע לרשות, או אוהבו זהירים ברשות. פירוש נוסף, מדובר על אגרות של שאילת שלום, שכותבים בן אדם לחברו. ואומרת הגמרא, אמר שמואל, מותר להרס אישה בחולו של מועד, והסיבה שמא יקדמנו אחר. אומרת הגמרא, לימה מסייע לי, אולי ניתן לסייע לדברי שמואל מהמשנה שאומרת, ואלו כותבים במועד קידושי נשים. מה אליו, האם לא מדובר אפילו על שטרי קידושין ממש? ואם כך, ודאי שמותר להרס אישה בחולו של מועד. דוחה הגמרא, לא ניתן להוכיח מפה לשמואל, כי אולי המשנה מדברת על שטרי פסיקתא או כדי רב גידל אמר רב. שזה שטרי התנאים או התנועים שנוהגים בשעת השידוך. דאמר רב גידל אמר רב,
שבשעת השידוך, כמה אתה נותן לבנך, עונה לו כך וכך. כמה אתה נותן לביתך, אומר לו כך וכך. ואם הכל מסתדר, עמדו וקידשו, ואז הדין שקנו. דהיינו, מה שההורים התחייבו, חל ולא יכולים לחזור בהם. והן הן הדברים הנקנים באמירה. ממשיכה הגמרא, לימה מסייע לי, אולי ניתן לסייע לדברי שמואל ממשנה אחרת שאומרת, אין נושאים נשים במועד, לא בתולות ולא אלמנות ולא מייבמים, והסיבה מפני ששמחה היא לו. אז ניתן לדייק, הלארס שרי, אז לארס כן מותר, וזה כמו שאמר שמואל. הוכה הגמרא שמהמשנה לא בהכרח ניתן להוכיח כשמואל, כי אולי המשנה נאמרה בצורה של לא מבעיה כאמר, לא צריך לומר את הדבר המסוים. דהיינו, לא מבעיה לארס, לא צריך לומר שלארס ודאי אסור, דלא כאבין מצווה, שהרי הוא לא עושה מצווה, זה לא יהיה מותר בכל המועד. אלא, מה תרחה המשנה להגיד? שאפילו ליסה נמי דכאבין מצווה, ולכן היית חושב שאולי מותר להתחתן בכל המועד, גם זה אסור. ואם נסביר כך את המשנה, הרי אין הוכחה לדברי שמואל. ממשיכה הגמרא, תשמע, בו שמע הוכחה אחרת לדברי שמואל, דתנא דבשמואל, ששנה התנא בבית המדרש של שמואל, מארסין אבל לא קונסים, שמותר בכל המועד לארס, ובסוגריים נאמר שזה השלב בחופה היום שעושים את שתי הברכות, ואז היא אסורה על כל העולם, אבל הם עדיין לא גרים ביחד, וזה המשמעות שלא קונסים, דהיינו, הם לא מתחילים לגור ביחד. והם עושים סעודת אירוסים ולא מייבמים, ולמה? מפני ששמחה היא לו. ולפי הברייתא הזאת שמע מינה, כמו שאמר שמואל, שמותר להרס אישה בכל המועד. ומקשה הגמרא, ומי אמר שמואל שהסיבה שמותר להרס אישה בכל המועד זה שמא יקדמנו אחר? והאמר רב יהודה אמר שמואל, בכל יום ויום בת קול יוצאת ואומרת בת פלויני לפלויני, שדה פלויני לפלויני. אז אם כך, אין חשש שמא יקדמנו אחר. מתרצת הגמרא, אלא הכוונה שמא יקדמנו אחר ברחמים. לא שמישהו אחר יתחתן איתה בפועל, אלא כמו שהגמרא תאמר עוד רגע, שאולי יהיה איזה מישהו שיהיה מאוהב באותה אישה, והוא יבקש ויתפלל, שאם היא לא מתחתנת איתו, אז שהיא תמות. ולדבר הזה חשש שמואל. מביאה הגמרא הוכחה מסיפור. כי הדה רבה, כמו שרבה, שמי להוג עברה, שמע איש אחד, דבי רחמי, ואמר, שהיה מתפלל ואומר, תזדמן לי פלניטה. אני רוצה להתחתן עם איזה פלונית. אמר לרבה לאותו אדם, לא תיבא ערך מהכי, אל תתפלל ככה, שהרי איך אז ילך, לא אז למינך, ואי לא כפרת בהשם. אם היא ראויה לך, הרי ודאי היא לא תלך ממך, ואם היא לא מיועדת לך, הרי כפרת בהשם, שזה יגרום לך להגיד שהתפילה לא משפיעה כלום. בתר אחי אחר כך, שמי הוא שומע את אותו אדם, דקאמר, או אי הוא לימות מקמה, או אי היא תימות מקמי. אז הוא שמע אותו מתפלל, שאם הוא לא הולך להתחתן איתה, אז או שהיא תמות לפניו כדי שהוא לא יראה שהיא מתחתנת עם אחר ויהיה לה צער, או שהוא עצמו ימות לפני שהיא תתחתן עם מישהו אחר, וכך לא יהיה לו צער. מגיב על כך רבה, אמר לרבה לאותו אדם, לב אמין עליך, האם לא אמרתי לך, לא תיבא אל הלד אמילתא הכי, שאל תבקש על הדבר הזה, שהרי זה גזרה משמיים. והוכחה לדבר, אמר רב משום רבי ראובן בן יצטרבולי, שמן התורה ומן הנביאים ומן הכתובים, יש הוכחה שמהשם אישה לאיש, מן התורה דכתיב, ויען לבן ותועל ויאמרו, מהשם יצא הדבר. מן הנביאים יש הוכחה דכתיב, לגבי שמשון ואבי ואמו לא ידעו כי מהשם היא. ומן הכתובים יש הוכחה דכתיב, פסוק במשלי, בית והון נחלת אבון ומהשם אישה משכלת. דהיינו, אדם יכול לקבל ירושה מאבותיו, אבל הזיווג זה גזרה משמיים. וממרה נוספת, ואמר רב משום רבי ראובן בן יצטרבולי, ואמר לה, ויש אומרים במתנית התנה, שנינו את הדבר בברייתא, אמר רבי ראובן בן יצטרבולי, אין אדם נחשב בדבר עבירה, אלא אם כן עשאו, ואם הוא לא עשה כולו, כנראה שהוא עשה מקצתו, ואם לא עשה מקצתו, כנראה שהוא ירער בליבו לעשותו, ואם לא ירער בליבו לעשותו, כנראה שהוא ראה אחרים שעשו ושמח. וזה גרם שהוא נחשד בדבר העבירה. מיטיב מקשה כך רבי יעקב, הרי כתוב בספר מלכים, ויחפרו בני ישראל דברים אשר לא כן על השם אלוהיהם. דהיינו שהם בדו דברי שקר על השם, וזה ודאי לא נכון. מתרצת הגמרא, הטעם להכעיס ודעבוד. הם בדו את השקרים להכעיס, לכן הם ידעו שזה לא היה. מביאה הגמרא קושייה אחרת, תשמע בו שמע הוכחה. לפסוק בתהילים, ויקנו למשה במחנה, לאהרון קדוש אדוני, רב שמואל בר יצחק אמר, מלמד שכל אחד קינה לאשתו ממשה. ולא ייתכן לומר, שמשה אפילו לא ראה אחרים שעשו את הדבר ושמח. מתרצת הגמרא, הטה משום שנאה ודעבוד. הפסוק מדבר על הדת קורח, ששנאו את משה, ולכן הם העלילו עליו דברי שקר. ממשיכה הגמרא ומקשה, תשמע בו שמע הוכחה, שאמר רבי יוסי, יהיה חלקי מי שחושדים אותו בדבר ואין בו. וכן, ואמר רב פאפה, לדידי חשדון, בי חשדו, ולא הווה בי. מתרצת הגמרא לא קשיא, הא בקלה דפסיק, הא בקלה דלא פסיק. אם הכל הפסיק, השמועה הפסיקה, זה אומר שאין באמת, אבל אם השמועה לא נפסקת,
לזה התכוון רבי ראובן בן יצטרבולי, שאכן קיים קשר בין השמועה לבין האדם. ושואלת הגמרא, וקלה דלא פסיק עד כמה? כשתרצנו שיש שמועה שלא פוסקת, כמה זמן היא מתמשכת שזה ייחשב שהיא לא פוסקת? עונה על כך, אמר רביי, אמרה לי אם, אמרה לי האומנת שלי, דומי דמטה, יומה ופלגה. חשודי העיר שנמצאים במרכז החדשות זה מקסימום יום וחצי. וזה שיעור הזמן שנאמר שזה קלה דלא פסיק. הוא מסייג את הגמרא ואני מילה דלא פסק ביני ביני. זה מדובר רק אם השמועה הייתה רצוף יום וחצי ולא היה הפסק. אבל פסק ביני ביני לתלנבה. אבל אם הייתה שמועה ואז היה הפסק ואז שוב הייתה שמועה, זה לא נחשב כל שלא פסק. מצד שני, וכי פסק ביני ביני, מה שאמרנו שההפסק מגדיר את הקול הזה ככל שפסק, זה דווקא לא אמרן, אלא דלא פסק מחמת עירה. אבל אם הוא פסק מחמת עירה, לא. כי אם השמועה הפסיקה בגלל פחד, זה לא הופך את השמועה לכל שפסק. וגם ולא אמרן, אלא דלא הדר נבט, שהקול לא יתעורר מחדש. אבל הדר נבט, אם הקול יתעורר מחדש, לא. ואז זה כן נחשב ככל שלא פסק. ועוד הסתייגות, ולא אמרן, אלא דלת לאויבים. אבל אית לאויבים, אם לאותו אדם יש אויבים, אז הרי אויבים הוא דאפקוע לקלה. האויבים שלו הם אלה שהוציאו את הכל, וממילא אנחנו לא מתייחסים לדבר הזה ככל שלא פסק. עד לכאן דף י"ח.